את הדיבורית או שיותר טוב בלי? צריך. אוקיי, בסדר, אין לי בעיה. ככה, ברוכים הבאים לעמק המעיינות. יש פה המון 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 מידע וידע לשתף אתכם. אם זה משהו שאתם כבר שמעתם או יודעים, אין בעיה, תסמנו, תצביעו אצבע ונעבור לנושא הבא. דיברנו כבר על הקטע של המעיינות בעמק, חלקית, ראשוני. יש פה מעל 40 מעיינות, ביום טוב נוכל להגיד אולי 10. אז כולכם מכירים את החונזיר, זה שדה אליהו, אז החונזיר, אין נזם כמו באף, זה המעיין שליד שדה אליהו. שדה אליהו הם המסכנים היחידים שקיבלו רק מעיין אחד. זה מה לעשות, כל אחד והירושה שלו. נדבר על המדרגה שכרגע מעלינו, אנחנו הולכים לעלות עליה, אבל לא בדרך הזאת. אולי דווקא כן. יאללה, נעלה מפה כדי שהאחרונים גם יספיקו. נעלה רגע למעלה ונקבל תצפית ראשונית על העמק. נדבר על מה היה פה בתקופת המכבים. מעניין, אה? מכבים היו פה? לא. אתה אומר. כן או לא? תכף נראה. נדבר על השרקרקים, העירו לי פה קודם. אנחנו נגלה וניכנס לכינון המרכזי של השרקרקים בעמק ונדבר עליהם. ועוד נדבר פה על התקופות ונדבר גם על ראייה קדימה. אחד המובילים בתחומי החקלאות פה בארץ זה שדה אליהו. היה פה זיכרונו לברכה נקש. מה? גם מריו לוי ונקש, יש להם שם אושיות גדולות בחקלאות, הם מאוד מסתכלים קדימה. המטע התמרים שלהם שמאחוריי הוא מאוד ייחודי פה בכל העמק. אבל רק כדי טיפה לקבל מושגים, תמר אחד בודד שאכלתי, כזה בגודל של אצבע, מה את רואה? תכף נדבר עליהם, זה החסידות. רואים מרחוק, תכף נדבר על המעוף, זה לא כרגע. רגע, נשאיר משהו לאחר כך. התמר הבודד בגודל אצבע שאני אוכל, כמה מים הוא שותה כדי לגדול? אחד. כמה? לא, לא, הגזמנו. תמר, אחד. התמר צריך 22 ליטר כדי לגדול. ממוצע בין כל הזנים, בכל העמק, בכל הזה. 22 ליטר לתמר. כמה תמרים יש על עץ בודד? 5,000. כמה עצי תמר יש בין הכינרת לים המלח? 950,000, כמעט מיליון. תכפילו את זה בזה בזה, תקבלו יותר מחצי ים כינרת רק על התמרים, עוד לא דיברנו על שום דבר אחר. מאיפה? מאיפה כל זה מגיע? לא צריך לקדוח פה בעמק, המים פשוט יוצאים רק לחכות להם, חבר'ה בואו, זה בא. הם גם מסתדרים עם מים מליחים. בדיוק. אז אם דיברנו קודם על סוגי המעיינות שיש בעמק, ולכל מעיין יש את הייחודיות שלו, בדרך הנה נסענו ליד תעלות מים, ראיתם היה שניים ליד הכביש? למה יש שתי תעלות? כי זה שני מעיינות שונים, ולכל מעיין ייחוד כימי משלו, ואנחנו יודעים איך להשתמש בהם לחקלאות או לשתייה בהתאמה. הכי גרוע זה התמרים. התמרים יודעים לשתות כל דבר. תכף אנחנו נטפס פה על הבלוקים הגדולים של התמרים ונסביר את זה. אבל התמר בנוי כמו פילטר של סיגריה. ממש כמו פילטר. ולא משנה מה אתה מזין אותו, הוא יצליח לצמוח. עד לאיזה גובה תמר גודל? אם אני אשקה אותו כמו שצריך, הוא גודל, גודל, גודל. עד איזה גובה הוא מגיע? 25 מטר. הצול נשבר. עוד לא הייתה התשובה הנכונה. התשובה היא עד הגובה של הטרקטור הגבוה ביותר. אחרי זה אי אפשר למסוק אותו. לא למסוק, סליחה, לגדוד אותו. לגדוד אותו, אי אפשר. הטרקטורים הכי גבוהים כרגע בקיים בארץ הם 17 מטר. חבר'ה, פחד אלוהים לעלות על הדבר הזה. איך שהוא מתנדנד שם בגובה של 17 מטר מכל עבד חצץ, לוקח זמן להתרגל. איך ממסמים אותו? אצלכם כאן בקיבוץ שהעסק נפל. מה? היה, בתומר, פה בבקעה. אני מטפל בו. אז הנה אני יודע, אני הייתי שם בתור מדה, בכובע שלי מדה. אז כן, זה 17 מטר, זה הגובה של הטרקטור הכי גבוה בארץ כרגע. למה קוראים לו מיכלזון, אתם יודעים? הממציא שלו. המהנדס מיכאל, מאגן מיכאל. הוא זה שהמציא אותו. האפרון זה הבן שלו. אפרת ובן ירון. בדיוק, יפה. זה השילוב של שתי השמות שלהם. כן. עכשיו,
מה ש... אם הסתכלתם בו במטע שעברנו, הוא חריג במשהו, בזה שהצינורות השקיה תלויים בין העצים. תלוי. למה זה תלוי? בכל התמרים זה אחרת, זה מוטמן באדמה, אצלם זה תלוי. למה? כי מי שמזיק הכי לצינורות של ההשקיה, זה הבעלי חיים שרוצים את המים האלה. והם למדו ועשו פה חלקה ניסיונית, ומאז כל החלקות של שדה אליהו, ההשקיה תלויה בין העצים, בגובה. זה מאוד מאוד מפריע לטפל בעץ, כי אם אתה נוסע עם המיכלזון בין העצים, אתה צריך לחשוב על עוד משהו שלא תיתקע בו. עוד דבר שיש עכשיו את השמיטה, ולכן כל השדות פה והמטעים והזיתים לא מטופל. באמת, באמת, מזניחים אותם בשנת השמיטה, ואתם תראו את זה כשנלך לידם. רואים את זה בקלות, כל ההסביעה פה, כרגיל, אתה לא נותן להסביעה להשתלט על המטע שלך. עוד דבר, אמרנו ששדה אליהו תמיד מסתכלים קדימה. תראו כמה אחוזים מהבית כברות שלהם ריק. אז זה רמז, תבינו את הרמז. אז ככה זה, כל הלוויה מסתכלים, אומרים לחבר הבא, הנה, יש פה עוד מקום פנוי, תבין את הרמז. הרחבה הקהילתית. כן, אז זה. אז אוקיי, מפה אנחנו תכף נעלה למעלה בדרך הזאת, ונשב למעלה במצפה, שנקרא מצפה בנישתי, מקום יפהפה לאחד ממקימי שדה אליהו, שהוא גם היה אבי כל העניין של המים פה בעמק. אז נעלה לשם תכף, רק שתי מילים של עזרה. העלייה פה היא תלולה, חדה וטיפה חלקה. שימו לב על מה דורכים. עדיף מי שלא בטוח בשמו. לא, לא, חוזרים בדרך אחרת. לתת ידיים כדי שאם אחד נופל כולם יפלו. ואנחנו בסוף העלייה לוקחים שמאלה, נעמוד ממש כאן למעשה. איך חסידות וסכנאים. איך אנחנו, זה סכנאים. איך אנחנו יודעים להבדיל בין חסידות, סכנאים, דיות, נדבר על זה בהמשך. היא אחת ממשפחות המייסדים של שדה אליהו, איש ממש אהוב, הבן שלו הוא בן כיתה שלי, היה כיף ללכת מכות בילדות, תודה, והוא עד היום מרכז המשק של שדה אליהו, הבן כי שלי, בן כיתה. לא באנו לדבר על המקום הזה, אלא על מה שרואים ממנו. אחד הדברים שאנחנו רואים פה זה את העופות שתופסות בשעות האלה, את הפרמיקות, כדי לעלות לגובה רב. נתחיל מאיך לזהות אותם. מאוד קל לזהות ציפורים פה כשהם בנדידה. מאוד קל. יש לנו את החסידות שהן בלבלה אחת גדולה. כל אחת הולכת לאן שבא לה, באיזה כיוון שבא לה, באיזה גובה שבא לה. אם אתם רואים טרמיקה שהיא מבולבלת לגמרי, זה חסידות. אם את... מאחוריי? כן, הנה, זה חסידות. אתם רואים שכל אחת הולכת באיזה כיוון שבא לה, מתי שבא לה, באיזה גובה שבא לה. זה חסידות, לא צריך להכיר בחסידה כדי לדעת שהבלבלה הזה זה חסידות. לכן חצי יוצאים להם בנים וחצי בנות. טוב, לא, נעזוב את זה. אז זה החסידות. אם נראה... משהו שהוא גש, טס אף כמו טייסת. כולם במבנה קרבי במשולש, עיגול זה עיגול, כולם הולכים לאותו כיוון בתוך הטרמיקה, סכנאים. אם אני רואה משהו שהוא כולם באותו כיוון, אבל סוג של בלבלה בגבהים, כל אחד לעצמו, וחלק הולך ימינה וחלק שמאלה וחלק לוקח קטן וחלק בגדול, זה הדיות והעקבים. שיש אותם. עכשיו שתי מילים על הדיה. דיה היה זן, מין, בסכנת הכחדה פה בישראל. היו בודדים אחרונים בכלל בכל העמק. לקחו את הארבע האחרונות, שזה שני זכרים, שתי נקבות, בנו להם מקום, נתנו להם הרבה לאכול, צילמו אותם במצלמה 24/7 ועקבו אחריהם. והם התחילו, הצליחו להתרומם, הצליחו להתרבות. היום, פה בעמק, יש מעל 40 אלף דיות. מזן מין בסכנת התכחדה, עכשיו הם הכי דומיננטיים פה בעמק, כל ימות השנה. בעיקר בעונת הנדידה, אבל חלק מהם הבינו שטוב פה להיות גם בקיץ וגם בחורף, כי אוכל יש פה תמיד. הבעיה של הדיה שהיא אוכלת כל. זה כמו הקרישים בים. היא אוכלת כל מה שהיא רואה. נחשים, עקרבים, ירבועים, עכברים, הכל, הכל, הכל היא אוכלת.
אז נוצר פה וקום אקולוגי של אין עכברים. פעם כעסנו שהיה לנו עכבר אחד בבית, אנחנו מתגעגעים, אין עכברים פה בעמק. ברגע שהעכבר יוצא מהאדמה, מיד הוא איננו, כאילו יורדים עליו 10. הדיות גילו שנגמר פה האוכל, והם הולכים למקום הבא. ולכן כל בוקר הם תופסים פה טרמיקות מאוד לגובה, שלא כמו החסידות, מאוד גבוה, בשעות האלה כבר לא רואים אותם, והם גולשות דעות לכיוון הרשות הפלסטינית, נכנה את זה ככה. שם יש להם הרבה מאוד אוכל, והם באות לשם, אבל שם צדים אותם. אז בערב הם חוזרות לפה, איפה הם ישנות גם פה, צדים אותם. התנים אוהבים מאוד לאכול דיות, זה הרבה בשר. אז הם ישנות כמעט אך ורק על עצי תמר. כי על עץ תמר מאוד קשה לטפס. ואז כל התמרים של פה, של טירת צבי, שהם הכי גדולים פה באזור, הם מלאים בלילה, אתה בא הנה אחרי צהריים, ואתה רואה את הדיות באות ממערב בחזרה, בגובה רב מאוד, ואז הן יורדות לאט לאט, בוחרות את העץ של הלילה, ושם הן נשארות עד הבוקר, עד שמתחיל חם. עכשיו, בבוקר מאיפה מתחילה הטרמיקה? מהאדמה. אבל הן גבוה לעץ. אז דבר ראשון, בשעות הבוקר המוקדמות, הן יורדות מהעצים לשדה, פורסות כנפיים להתייבש מהטלים היה, ואז כשמתחיל השדה לרתוח, אז הן מתחילות לעשות את הטרמיקות. טרמיקות תלוי במזג האוויר. אוקיי? אבל היום כבר ממזמן הם לא באזור, הם כבר לפני שעתיים כבר עפו לטולקרם, ג'נין וכן הלאה. כן. לא, הדיות לא מזיקות לחקלאות, לא מפריעות לנו. בהתחלה, אחד הדברים הראשונים שעשו פה בשדה אליהו היה לגדל תנשמות ואוח, ונגד העכברים, היום כבר לא צריך אותם. לא צריך, אין. פשוט אין מזיקים בשדות ברמה הזאת. גם העכברים הם טובים לנו, כי הם אוכלים דברים יותר קטנים. זאת אומרת, יש פה איזון בטבע שהופר על ידי הדיות, ועכשיו אין לנו כבר איך להתמודד איתם, עם האיזון הזה. מה? נשארו שם הבתים של התנשמות. כן, אבל הן לא מאוישות, לא שווה להן. הן מפסידות בקרב נגד הדיות, הדיות אוכלות בצורה מטורפת. מה הציפור הכי גדולה, הכי כבדה שעפה בישראל? נשר. לא, סכנאי. סכנאי הוא יותר כבד מהנשר. הוא לא סתם קוראים לו באנגלית פליקן. הוא הפליקן של הטבע פה באזור. הוא אוכל 15 קילו ליום. זה משהו מטורף. איך מתמודדים עם זה? כי הם אוהבים את הדגים. נדבר מאוחר יותר על הבריכות דגים, רק נרמוז שבעצם המשאב שיש לנו הכי הרבה פה בטבע הוא המים. מים יוצאים מהאדמה בכל מקום שרק תסתכל. אז הניצול הטבעי של זה, זה לענף שמבזבז הכי הרבה מים, זה בגידול דגים. אבל היום עשו מחיר מים כולל בכל הארץ, ופחות ופחות שווה להיות חקלאי פה בעמק. עוד דבר אחד ברשותכם, אני יודע שקצת חם, אבל אחר כך יהיה יותר. אז אני מחזיק בידי צילום מתוך ספר המכבים. ספר המכבים, אחד הדברים שאנחנו לא מכירים. כולנו חוגגים בחנוכה את החזרה לבית המקדש ונס פך השמן, נכון, והמנורה. מה אנחנו לא יודעים? זה שמה קרה ביום שאחרי? חזרנו לבית המקדש, מקריבים קורבנות. מה קרה פה? באזור שלנו היה בעיה גדולה. ברגע שהמכבים ניצחו את היוונים באזור ההר, למדו הגויים שאי אפשר להתמודד עם הצבא הזה, שהוא אומנם מעטים נגד רבים, אבל הם מנצחים, מה לעשות? אז איפה הם עשו? הם עשו מה שהיום קוראים פוגרומים, פיגועים, וכל הגליל ועבר הירדן והגולן והגליל העליון סבלו מפיגועים מאוד גדולים, פרעות גדולות שאף אחד לא מדבר עליהם. ואז יהודה המכבי אמר, חבר'ה, זה כבר מוגזם, אני אומנם שולט ביהודה, אבל העם שלי מסובב פה וחוטף בראש. מה עושים? הוא חילק את הצבא שלו לשניים, שלח את אחיו גלעד לגליל, והוא בעצמו הלך לגולן ופה לעבר הירדן, לאסוף את כל היהודים שבעבר הירדן לארץ יהודה, כי שם הוא יכול להגן עליהם, למנוע את הפרעות. הוא עשה קיבוץ, מה שנקרא, הביא את כולם לאותו מקום.
אז הנה אני מדבר, אני מקריא פה. ויהודה קיבץ את כל בני ישראל אשר בגלעד, גדולים וקטנים נשם, טפם ורכושם, מחנה גדול מאוד, ללכת לארץ יהודה. אוקיי? זה קורה פה בגלעד מולנו. אני אדלג קצת על הזה. אחרי כן, עברו את הירדן בעמק הגדול מול בית שאן. אין יותר ברור מזה. פה זה בית שאן, תראו מה קורה מתחתנו. אתם חשבתם שבעמק יש פה מדרגה, הרגע טיפסנו אותה ברגל, וכאן זה העמק הגדול מול בית שאן. ויהודה מזרז את המפגרים ומעודד את העם בכל הדרך עד הגיעם לארץ יהודה. חלק נשארו בבית שאן אדם. הם עלו להר ציון בשמחה וגיל ויקריבו עולות כי לא נפל מהם אף אחד עד אשר חזרו בשלום. הנה למדנו עוד קטע בתולדות ישראל שלא שמענו עליו מעולם. וזה כתוב, זה בספרים, קוראים לזה הספרים החיצוניים. תודה. זה מחוק, זה מחנדים. אז חבר'ה, אנחנו צריכים לקרוא את הספרים שלנו כדי לדעת. איך קוראים לך? לילי. לילי מתחבט פה מהשמש שלא בצדק. למה? אחותי גרה באלי, שמעתם על אלי? שם הבערים למעלה. היא אומרת, סיוט אצלכם חצי, חודשיים בשנה, אי אפשר לצאת מהבית. אמרתי לה, גם אצלך, רק בחצי השני. קרח, שלג, אז בוא נעים. עכשיו, מה ההבדל בין אלי לפה? בואו נפרק את זה רגע לשני כיוונים. שמעתם על המחלה ענקת גבהים? ענקת גברים, כשעולים על ההימאליה, על האברסט. אין המצן. ענקת גבהים זה שם של ספר. נכון, על אותו רעיון. אז רגע. למה זה? כי ככל שאני עולה גבוה, האוויר דליל יותר וחסר בו חמצן. אז קשה לנשום, נכון? מה קורה פה למטה, ככל שאני יורד? ההפך. יש פה אוויר מרוכז יותר, יותר מלא בחמצן. לכן מרתון עמק המעיינות לא נחשב בינלאומי, כי הרבה יותר קל להשיג פה תוצאה יותר טובה. יש פה יותר חמצן באוויר. אני אומר לה שזה מסביר את השטויות שהיא מדברת כל הזמן, כי שם למעלה אין חמצן. עוד דבר, עליתם פעם לחרמון, או להרים הגבוהים. איך שיצאתם מהאוטובוס, הרגשתם קרינה. ממש מרגישים שם את הקרינה של השמש. למה? כי ככל שיש מעליי פחות אטמוספירה ויותר דלילה, אני יותר חוטף את הקרינה של השמש. איפה זה ההפך? אנשים באים מכל העולם לאזור ים המלח להבריא מהמחלות אור. כי ככל שאני יורד עמוק יותר, פה אנחנו עכשיו מתחת למינוס 200. שם זה אמנם מינוס 400, אבל גם פה אני במינוס 200. זאת אומרת שיש מעליי הרבה יותר פילטר, סינון של הקרינה המזיקה של השמש, ופה ילדים לא יודעים מה זה להימרח, כי לא צריך. רק אם אתה הולך לשעתיים, שלוש, ארבע בשמש, אולי תחשוב לשים כובע. כי בעיקרון הקרינה פה היא הרבה יותר נמוכה מכל מה שאתם מכירים בבית. בוודאי מי שגר בערים ובצפון הגולן ובגליל העליון ובגב ההר, בירושלים הרבה יותר קרינה מפה. אם תבדקו את המד קרינה, פה אנחנו על עשירית ממה שיש בירושלים, ביום רגיל. ועוד היום שיש אובך בכלל, תראו, כמעט אין לי צל. זה פשוט תענוג. העניין הוא שהשמש, הקרניים מסוננות על ידי האטמוספירה פה, זאת אומרת שהם, האטמוספירה מקבלת את הקרינה, ולכן פה הולכים יותר עם משקפי שמש, כי זה יותר מסנבר. צריך להתרגל לזה, אבל זה בסדר. אז בעיקרון, לא צריך פה להימרח, יש פה הרבה חמצן, ברוכים הבאים לעמק. שאלתם אותי על הריח, זה משהו שיש פה... מה? עוד הערה. כן. אחד הסיבות שאנשים פה יותר עייפים, יותר מסטולים, יותר בוהים, זה כי בגובה הים יש אטמוספירה שמשקל של טון על בן אדם, הרבה יותר כבד. כן. גם יש פה כאלה שאומרים שעשו אותם בלי חשק, אבל זה מה לעשות, זה שדה ים. ככה. אדם, דברי אליי. עוד דבר אחד. אני מבקש לא לצטט אותי, מסוכן. לא, אני... עוד דבר, שאנחנו רואים פה את העמק מולנו, מה החקלאות העיקרית שאתם רואים פה? בריכות דגים. תמרים וזיתים. נכון? ובריכות דגים, נכון, זה בהמשך. אז מעבר לחממות פה, שזה הדבר החדש של ביובי, של שדה אליהו, אם תרצו זה יום בפני עצמו, יש פה את התמרים שזה הביאו לארץ עוד לפני קום המדינה ופשוט מתרחב. מה שאתם לא מכירים, נרד אחרי זה למטה למטע התמרים ונדבר עליו. ולגבי הזיתים, יש פה את המסיק
מהגדולים בארץ, עם בית בד מאוד גדול, אסי עמק המעיינות, נחשב זוכה כל שנה בשמן זית האיכותי ביותר בישראל. בתחרות בינלאומית, בוודאי, אבל גם פה בעמק, כי יש פה זיתים שמקבלים דברים שאין להם בכל מקום אחר בארץ, וזה חום. קשה להרגיש, נכון? אוקיי, אז אנחנו מפה ממשיכים את הטיול לאורך של הרכס. אנחנו הולכים על אותו שביל, שואפים קצת שמאלה, אתם תראו אותנו, אין מה ללכת לאיבוד. יש באמצע קטע של ירידה ועלייה, בזהירות לא להחליק, לא ליפול, והתחנה הבאה שלנו קוראים לה זולה. בואו. ימין. לא תאמינו, קידוח נפט. זה חברה שעושה פה קידוח נפט בעמק המעיינות, ושווה להם. הם כבר הגיעו נדמה לי ל-6.3 קילומטרים כלפי מטה, ויש להם נפט. פה בעמק. לא מספרים להם שזה הביוב של סדמה. באנגלית, middle of nowhere, זה השום מקום הזה. כאן מתחתיי זה רכס רכס של אדמה שהיא רכה, ולכן בבית שען הם היו צריכים לעשות בית קברות. כל הרכס הזה מלא מערות קבורה מתקופת בית שני. יש פה מערות מכפלה 30 מטר לידי, מערות מכפלה שאפשר לרדת פנימה. יש פה מערות קבורה רגילות, אפשר עדיין להיכנס ולמצוא אוצרות. הערבים עוד לא מצאו את המקום הזה. אנחנו נכנסים, מדי פעם מוצאים עגיל, נזם, טבעת. מה? אז אפשר להיכנס, יש פה אלפי מערות, פשוט למצוא אותם ולהיכנס. שדה אליהו והעמק, הספות והקורסאות באדיבות סבא וסבתא שהחליפו בבית. איך אני יודע שאחרונה הגיעו? אני מתחיל מימינו אנו, ולאט לאט אלך אחורה בזמן, אוקיי? בתעלת הזמן, במנהרת הזמן. נתחיל מאיפה אנחנו כאן. הזולה הזאת, בנו אותה בט"ו בשבט, החבר'ה משדה אליהו שנמאס להם מהנטיעות, היה פה נטיעות למטה, והם ברחו לפה, ראו כמה קרשים ואמרו, וואלה, מקום נהדר על קצה העולם לעשות זולה. אז הם בנו ובנו ובנו ולקחו מסבא וסבתא את כל הקורסאות והספות, והמקום הזה, אם מישהו, יש לכם עמוד ענן, אז המקום הזה מופיע שם בתור הזולה של שדה אליהו. זולה של צעירי שדה אליהו. אבל זה לא נכון כבר מזמן, באים לפה מכל מיני מקומות, ועושים כל מיני מעשים של צעירים. וגם הצעירים לא צעירים בטח. והצעירים כבר עלו, כן, וכבר הצעירים החדשים באו. אז זה הזולה של שדה אליהו. מה יפה פה? אנחנו עדיין על קצה המדרגה שדיברנו קודם, מעל העמק הגדול שמול בית שען. בצד שמאל שלנו אין הנציב. זה לא בית שען, זה עין הנציב. עוד יותר שמאלה אחורה, אתם רואים תל עתיק, עם איזה דרך שעולה אליו, נכון? התל הזה, תל רחוב. כתובת רחוב של רבי יהודה הנשיא, זה פה, זה, היא נמצאת במוזיאון ישראל, אבל העתק הנאמן למקור, שיותר יפה מהמקור, נמצא עדיין מחוץ לבית הכנסת. איך גילו את המקום הזה? חקלאי מעין הנציב, שהוא כבר איננו בין החיים, חרש, והמחרשה נדפקה באיזה משהו, והוא התאמץ יותר, ואז הוא ירד לראות במה זה, והסתבר שהוא פגע בסובך, שזה הלוח הראשי, השיש, שמסתיר את ארון הקודש. סליחה. הסורג, נכון. הסורג, אז הוא פגוע, משוחזר בעין הנציב המקורי, ו... השדה עצמו, איפה שהשדה נמצא, אם אתם נוסעים בכביש 90 בין המושבים לצומת שלוחות, יש שם קטע שהכביש עושה שמאלה וימינה כזה.
יש לנו הרבה פצועים והרוגים על הסיבוב הזה. הסיבוב הזה נוצר כי בדיוק במקום הזה הוא דחף עם המחרשה את הסובה, את הסורג. מבינים? אז כל הכביש הולך מסביב האתר העתיק הזה שכבר ממזמן גמרו לחפור אותו ואין כבר עוד ממצאים, ובכל זאת הכביש עושה זיגזגים ועד היום אנחנו אוכלים שם טורנות. אז זה תל רחוב, מוזכר במרגלים של משה רבנו ששלב, הם עלו בנגב והגיעו עד רחוב לבו חמת. איפה זה חמת? שוב טעות שלנו בתפיסה. חמת זה מקום שיש בו חמם, מה שקורה בטורקים יותר מוחה. חמת זה מים חמים. גם פה בעמק כל המעיינות הם חמת. אבל הגדול והמפורסם ביניהם היום זה חמת גדר. אז זה חמת של טבריה, חמי טבריה הצעירה. איפה בנו את טבריה? בין שתי ערים, חמת ורקת. בין חמת ורקת בנה טיבריוס את העיר טבריה. רקת, על שמו יש נחל ושכונה בטבריה וקופת חולים רקתי ומשטרת רקתי, כל זה על רקת, אין לאף טבריאני מושג למה קוראים לו ככה. חמת המים של טבריה. נכון? כל זה זה רקת. חמת, היום אנחנו מכירים בתור חמי טבריה הצעירה, ויש חמת של חמת גדר, ויש גם פה חמת של עמק המעיינות, שזה גם נקרא חמת. אז לבו חמת זה בדרך לחמת, לא בדיוק ברור איך. אבל אם אתם עוברים... זה הסחנה אולי? יכול להיות שזה הסחנה? יכול להיות, הכל יכול להיות, לא כתוב, לא מצאנו שלט שכתוב עליו ברוכים הבאים לחמת. אז כל עוד שלא מצאנו את זה, אין לנו איך לדעת. מה שכן מצאו פה בתל, את הקדום ביותר בעולם של דבורים וכברות דבש מתורבת. מחרס, יפה. למה אני מזכיר את זה? כי המקום הזה עליו אנחנו יושבים כרגע, הוא בית חרושת צלבני. אתם יושבים עכשיו על בית חרושת צלבני לייצור סוכר. איך זה קרה? העמק הזה אמרנו מלא מעיינות. רק פה מתחת תל רחוב יש שלוש מעיינות. שלושה מעיינות. פה ממש לידינו מתחת לתל, איפה שהשיחים והעצים והירוק, זה מעיינות. יש פה אין נשב, אין מנשב, אין רחוב. כל המעיינות האלה הם פה מתחת לתל. יש פה הרבה מים. אז לוקחים את המעיינות האלה ומגדלים, במקום זיתים של היום, מגדלים פה למטה קנה סוכר, קנה סוכר, שצריך המון המון מים והמון חום, קצת חסר, אבל נניח, אז כל העמק הזה היה מלא בתקופה הצלבנית בקנה סוכר, והמקום הזה הוא המפעל שלקח את הקנה סוכר, גרס אותו, שם אותו, עכשיו איך עושים סוכר מקנה? גורסים אותו בתוך מחטש ואלי, דופקים עליו, דופקים שהוא יזיע את כל הנושא, והקד חרס הזה למטה יש לו חור קטן שממנו מטפטף המיץ הזה, המיץ הסוכר הזה, אוקיי? דחסתי, יש לי חלק פנוי, אני שם עוד קנה ודוחס עוד פעם ועוד קנה, ובסוף נשאר לי קד חרס שהוא כולו מלא דחיסה של קנה מרוסק. מה אני עושה איתו? אין לי מה לעשות איתו, רק להוציא את זה, זה יותר... עושים קד חדש. מה עושים עם הקד הישן והמלא? זהירות על הראש, תופסים אותו ככה ביד, וזורקים אותו הכי רחוק שאני מגיע. תפסתי את הקד הגדול הזה, שיש בו רסק של עץ כלשהו, ואני פשוט, להיפטר ממנו, זורק אותו. עכשיו תסתכלו מאחריי, כמתחווי הזרוע של בן אדם בריא, אתם רואים סוללה. הסוללה הזאת היא מיליוני קדי חרס מרוטשים של המפעל, זה תוצר לוואי של המפעל. כל פעם שהחרס הזה התמלה, זרקתי אותו. אז היה ילדון שלא הגיע רחוק, אז הוא הגיע עד הנה, והיה גבר גדול יותר שהגיע לשם. כל המתחווי קשת שלי פה מסביב למטה, אפשר לרדת לשם, זה אלפי אם לא מיליוני קדי חרס מרוטשים. לוקחים מלמעלה, עושים קדי חרס, משתמשים בהם וזורקים אותם למטה. ולכן גם יש פה שיפוע די מתון מאחריכם, כי לקחו את כל הדבר הזה לעשות ממנו חרס. עשינו את זה, ניסוי אצלנו בבית, לקחנו רשת של החלון, ניפינו את האפר, עשינו ממנו קדי חרס, שמנו אותו במדורה עד לאור הבוקר, ולחרסים יפים מאוד, מחזיקים. מסריחים קצת, אבל בסדר. אז זה לגבי המפעל חרס הזה. אז הנה אנחנו נמצאים עכשיו במפעל סוכר צלבני. מי הפעיל אותו? אריסים. לאן הלך הכסף? איפה יש פה צלבנים? בעמק. בית שאן.
בבית שאן יש את אולמות, אבל... כוכב הירדן. כוכב הירדן, ובצד השני... נצרים. לא, הרבה יותר קרוב. ואדי אל מליח. חמם אל מליח, גם שם יש מצודה צלבנית גדולה מאוד, שאנשים סתם מפחדים ללכת לטייל. נהדר. דרך, די כמו בכוכב הירדן. אז יש לנו כוכב הירדן שרואים אותו. רואים אותו בקצה העליון הרחוק, רואים שם את חוות שושנה גם. הר ציון, מכירים? כן. אז עכשיו בואו נספר לכם עוד משהו. אפשר או שכבר חם מדי? לא, אפשר? נעים לכם פה. טוב, אז אני אלך. הדלקתי קצת את המעברים, רגע. מה קרה? החוק הישראלי שתקף במדינת ישראל היום הוא החוק הישראלי. אבל במקום שהמחוקק הישראלי, הכנסת, לא חוקקה חוק, הכלל הוא שהחוק הקודם הוא זה שתקף. המנדט הוא לא. אנחנו לא בשטח ירדן, עוד לא עברנו את נחל בזק, אז מי שתקף פה, החוק שתקף פה, הוא החוק העות'מאני. החוק העות'מאני אומר, ותקשיבו טוב, שאם אני גידרתי שטח ועושה בו חקלאות, ובמשך 3 שנים, תראו כמה טורקית אתם יודעים, במשך 3 שנים לא הוגש קושן לסולטן, זה יירשם עליי בטאבו. וואלה, איפה נפלנו? נפלנו, אתם מכירים את מחלף גולני, צומת גולני שם? אם תהיו, פעם הבאה שתהיו שם, תפתחו רדיוס, תסתכלו, כל האופק שלכם מלא זיתים. אלה 1.5 מיליון עצי זית שתרם האיחוד האירופי לערביי הגליל כדי להשתלט, השתלטות עוינת על קרקעות מדינה. מתי? לפני 15 ו-30 שנה. 1.5 מיליון, הם למדו את הפטנט שלנו, זה החוק שלנו. מה הוא מגדל? ממש ככה. האיחוד האירופי 1.5 מיליון עצי זית שתלו שם באזור מחלף גולני והשתלטו לנו על קרקעות מדינה. למדה את זה מדינת ישראל, ומה עושים? את אותו תרגיל. אז כל האזור הזה של הגליל המזרחי, הגלבוע והגולן עכשיו גם, מגדרים בגדר, שמים 20 פרות על שטח שהלוואי על כולנו לחיות בו, למה לא משנים את החוק? מי ישנה את החוק? אולי אבו מאזן. מי ישנה את החוק? אין לך כנסת אחת, 70 ומשהו שנה, ואין לך כנסת אחת שיכולה לשנות חוק ריבונות שלנו על ארץ שלנו. לא שנויים במחלוקת, אין פה שום דבר שנוי במחלוקת. פה עמק בית שאן הוא שלנו לפי כל הספרים והמפות. אז למה לא? אז מה למדה מדינת ישראל? גידרה את כל האזור של מאיר הר ציון והגלבוע והגולן והגליל המזרחי והחקירה אותו למגדלי בקר, תעשו לי טובה, תשמרו לי על קרקעות המדינה. ולאורך כל, יש בגלבוע זכיין אחד ממולדת, יש פה את הבנים של מאיר הר ציון, ובהמשך בחור ממנחמיה, לא נרד לשמות ולפרטים, הכל בגוגל. אז מה עשו? הבדואים הבינו שזה דופק אותם, אז פעם בשנה הם מכסחים את הגדרות, במקרה אנחנו בדיוק בחודש שהם במקרה עושים את זה, במקרה יצא להם בדיוק בחודש הזה כל שנה, הם פורצים את הגדרות, לוקחים, גונבים בקר, ולוקחים לעיד המפורסם שלהם. ההוא בגלבוע לא נחה דעתו, והוא אמר, אתם יודעים מה? אני יודע בדיוק מתי הם יבואו, ברמדאן הבא. אז הוא הביא את שני הבנים שלו חסונים מאוד, חיכה להם בגלבוע, עם משקפות ראיית לילה, והוא ראה אותם נכנסים, הוא התקשר למשטרת בית שאן ולמשמר הגבול, אמר, חבר'ה, פורצים לכם פה את הגדר, זה גנבים, בואו מהר. אז הם אמרו, איפה בדיוק? הוא אמר להם, איפה? טוב, רשמנו, טוב, רשמנו. הם נכנסו, הוא אומר, הם לוקחים לי את הבקר, רשמנו, משטרת בית שאן, מה אתם רוצים, שאני ארצח אותם? לא, תבואו, הם לא באו. אחרי 3 שעות הם גמרו לקחת לו 200 ראש, 200 ראש בקר בשדרה חזרה לפקוע בגלבוע. מעבר לגדר הם עשו חור ענק, טנק יכול לעבור. אומר, עד כאן, הם כבר, משטרת ישראל לא, מג"ב לא, אני עושה. עצר אותם, תפס את 3 הערבים שם מהכפרים שבעבר. זה לא ערבים, זה... צעירים, צעירים, צעירים. תפס אותם, הפשיט אותם, השאיר אותם בתחתונים, גזר להם זקן, ועשה להם ספרי ירוק על כל הגוף, ואמר להם, יאללה, לכו הביתה. הלכו הביתה. מה זה משטרה? עורכי דין של, איך קוראים להם, הצד ההוא? עדאלה. הגישו, עדאלה, הגישו בית משפט המחוזי, והם הפסידו, אנחנו הפסדנו במשפט הזה.
הבחור שילם 2 מיליון שקל פיצויים על הלבנת פנים ברבים שהוא התעלל בהם, 2 מיליון, וישב בכלא וקיבל עוד 3 שנים על תנאי, כי זה בית המשפט שלנו, החוק העותמני. אז סתם היה להרגיז אתכם, אבל אם אתם רואים פה, זה ממש אומר לכם. עכשיו אני אשאל אתכם עוד שאלה. מה עם השומר החדש? מאוד עוזרים, מאוד עוזרים, מאוד עוזרים, ויש להם שם חזק מאוד פה באזור. אבל רגע אחד, בואו תסתכלו רגע עליי, ותשימו יד אחת על העין. יד אחת על העין. פתאום אתם רואים אותי בדו-ממד, נכון? אם אני שם שתי אצבעות, איזה יותר קרובה אליכם, אתם לא תוכלו להגיד. איזה אצבע יותר קרובה אליכם? לא יכולים, כי העין שלנו רואה תלת ממד רק אם היא בשתי העיניים. עוד דבר, אם תסתכלו עליי על האף והוא יעשה 2 אצבעות או 4 אצבעות, אתם לא תראו כמה אצבעות הוא עושה ביד. למה? כי מרכז שדה הראייה שלי רואה ברור. ככל שאני הולך החוצה למרחב אני רואה מטושטש. אותו דבר ברע. אלא מה? הפרה, העיניים שלה 60 מעלות לכל צד, נכון? אז מה היא רואה? הפרה רואה לא כמונו. אנחנו מסתכלים קדימה, רואים תמונה עגולה פחות או יותר, נכון? הפרה רואה 2 תמונות עגולות שלא נוגעות זו בזו. היא רואה את ימין ואת שמאל מהיום שהיא נולדת. תחשבו מה זה לראות בשתי העיניים, אחת את זה ואחת את זה. וכשהיא הולכת קדימה, תמונה אחת זזה ימינה ותמונה אחת זזה שמאלה. חבר'ה, זה לא גמרנו את זה. היא רואה דו-ממד לשני ה-60 מעלותים האלה, נכון? יש איזושהי חפיפה באמצע של שדות הראייה של עין ימין ועין שמאל, ושם היא רואה תלת-ממד. אבל בקצה שדה הראייה זה מטושטש. ולכן כשפרה מסתכלת קדימה, היא רואה תלת-ממד, אבל מטושטש. איפה היא רואה טוב? ימין ושמאל, נכון? תזכרו, כשראיתם פרה בטבע, תמיד היא עמדה עם הצד אליכם. למה? כי אז היא רואה אותך. ואם עשית לה רעש ושריקות והפחדת אותה, היא תסובב אליך רגע את הראש, להעריך את מרחק האיום, והיא לא באדישות תזיז את הראש בחזרה הצידה, כי אז היא פותחת אליך עין. יפה? עוד דבר, ראיתם פעם טייש נוגח? תמיד הוא נוגח ככה קדימה, נכון? טייש תמיד נוגח קדימה. איך פרה נוגחת? הצידה באלכסון. איפה הקרן של הפרה? מעל העין. איך אומרים בצהל? לעצום עין בלתי מכוונת. היא עוצמת את העין השנייה, ואז היא רואה את העין, ויש לה פה את הקרן, והיא פשוט רואה טוב מאוד לאן היא נוגחת. לכן הפרה נוגחת הצידה ולא קדימה. כלחוך השור את עשב השדה, אומר בלעם פה מולנו, בערי הגלעד. מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה? הפרה והשור לא אוכלים את מה שלפניהם, כי האף מסתיר. תמיד ראיתם פרה אוכלת עם הלשון, היא עושה מין דבר כזה, נכון? היא אוספת מסביב, הוא אוכל מסביב. את מה שמתחתיו הוא אף פעם לא אוכל, כי הוא לא רואה את זה. אותו דבר, הפרה. העיניים שלה בצד ולמעלה, אז היא לא רואה מה שיש לה פה למטה. באיזה הקשר נאמר כלחוך השור? הברכות של בלעם. את עם ישראל שבלק הביא אותו לקלל את עם ישראל לפני הכניסה לארץ, אז אחד הדברים שהוא אמר זה עוד מעט הם הקיפו אותי כלחוך השור את עשב השדה. מה זה אומר? שעם ישראל יתרבו כל כך שיקיפו אותי מכל הכיוונים וישאר לי רק מה שמול האף שלי. זה הרעיון. אבל רק מי שיודע מה זה שור ואיך אוכלת פרה ואיך רואה פרה יכול להבין בכלל את הברכה הזאת. אבל המתדור, הוא עומד מול השור עם ה... למה? למה? הוא לא רואה אותו טוב, הוא לא רואה אותו ברור, הוא לא יכול לנגוח אותו. והוא רץ אליו רץ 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 ורק בשנייה האחרונה הוא מזיז את הראש ואז אין לו את השיווי משקל ואז המתדור פשוט עושה צעד הצידה והוא לא יפגע בו, הוא לא יודע איפה הוא. הוא לא יודע איפה הוא. ברגע שהוא יצא לו מהשדה ראייה המשותף של שתי העיניים, הפר לא יודע איפה המתדור. זהו, גיבור גדול. גיבור מייסר, זה יש איזה משהו ביידיש, בטח. אז כן, אז יש לנו עוד הרבה להגיד, אבל בואו נמשיך את הטיול. אנחנו עולים בחזרה רגע אחורה ויורדים בדרך התלולה הזאת. חבר'ה, זהירות, זהירות. יש יותר טוב, יש לנו את הדרך שפרצו פה. אז בואו אחריי, חבר'ה, טיפה קוצים, אז תסתכלו על מה אתם דורכים. אם רוצים לראות את הקדים, מאיפה יורדים ככה? איך שאנחנו הולכים עכשיו, אנחנו בדיוק נלך. אוקיי. היה לי תרמיל בבוקר. תראי, זה הפלאפון.
ואתם רואים את הגבעות של השפחה של כדי החרס ממש כאן לידינו, גם הלכנו דרכם. המפעל יותר גדול ממה שישבנו, אבל זה דבר אחד. דבר שני, מי שהגיע אליי, תסתובבו אחורה ותראו פה את השלט הירוק. ילדי בית הספר של שדה ליאור, שקד, שקד זה שיתופי, קיבוצי, דתי. על כל אחת מהם אפשר לפתוח שיחה, אבל לא היום. שקד זה הבית ספר של שדה אליהו האזורי, האזורי, כן, ודרכה זה רשת של בתי ספר של חינוך. אז פה הם לקחו על עצמם להרחיב עוד מסלולים, תכף נלך בעוד אחד קצר כזה, מסלולים בטבע לאנשים שרוצים להגיע ממקום למקום ולהכיר את הסיפור. אז דרך ארץ השקד, הדבר הבא, הם הולכים לעשות, איך קוראים לזה, ברקוד, שאתה עם הפלאפון סורק ואתה מגיע להסברים על המקום, אבל הם עוד לא התקדמו עד לשם. לאט לאט. עוד דבר, אם תסתכלו מאחריכם על הזיתים, תסתכלו על הזיתים במבט בוחן. זה לא סתם עצי זית, תשימו לב שהם לא כל השורות אותו זן. אם תשימו לב, כל שורה שלישית היא צבע אחר לגמרי של העץ. אלה בפריחה ואלה עוד לא בפריחה, אתם רואים? זה לא שטנז, איך קוראים? כלאיים. זה לא כלאיים, אלא זה זן שעוזר אחד לשני. להפריה וגם סוג של אנטיביוטיקה. שומר אחד על השני. כל שורה שלישית הם שמים זן אחר של זית, ככה גם בעונה הם מוסקים אותם בסדר של כל שורה שלישית, או שתי שורות מדלגים, שתי שורות מדלגים, והזיתים שפה באופן מדהים כולם לקראת עקירה. ענף הזית, אחרי הרבה שנים שהוא היה מאוד רווחי, הולך לקראת עקירה באופן כללי בארץ. כבר שם. ערד, אני עשיתי בקעת ערד בשם 700 דונם, אני עשיתי מסיק והם נגמרו. בשנה אחר כך כבר הוציאו. גם פה נסענו בדרך הנה בכביש מינוס 200, יש שם 460 דונם שבחודש האחרון נגדרו כל העצי זית. שתלו משהו אחר במקום. למה? שתלו משהו אחר. למכור אותם לגינות. לא כלכלי. למכור אותם לגינות, אתה כל אפס. או אפס, יותר הפסד מאשר... גם ב-45 שקל לליטר. כן. לא שווה, לא שווה לגדל, לא שווה לגדל זיתים כבר. מוכרים אותם בתור עצי הסקה. עצי הסקה? לא, לא. הוא לא יעשה לקרוא. רגע, אז מאיפה נקנה זה שם איזה? רגע, נדבר על זה אחר כך. יאללה, בואו נמשיך, חיכינו לאחרים. עושים אותו רואה בעבודה. בספרד 17. זה יותר משתלם לאנשים. זה לא זומן. שנייה, נזכר מה שם שם. וואו! תסתכלו ימינה ושמאלה, פה בקירות שלידינו, ואתם תראו מאובנים, מלא, קנים, צמחים, בעלי חיים, הכל פה זה אדמה של סחף. של הסחף, כל מה שנסחף בנהר ומעליו יש אחרי זה בוץ, הוא הופך בעצמו להיות בוץ. ולכן הנה אתם רואים פה, ממש רואים קנה. רואים פה את הקנים, רואים פה... כל מה שהיה לו בבוקס נתפס, זה טרבנטין. טרבנטין. מועטי. יאללה, בואו נרד למטה. יש לנו... דוד? כן. זה המערות קבורה? לא, זה לא מערות קבורה. כי פה כתוב מחצבה שם למעלה. נכון. אתה רואה את השיניים של השופלים. כל הקיר הזה הוא מלא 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 מלא
איך היה בו זה? כן, הצבא. איזה גובה הם הגיעו? מה? מה זה לדעת? איזה גובה הם? שם הם התחילו. לאחת ירדו. מחצבה פיראטית. אנחנו בתוך מחצבה פיראטית לא חוקית, שברגע שעלו על ה... מושבניק שהביא את השופלים ולקח מפה את הטרברטין הזה, אז הוא חטף על זה כנס גדול, אבל אנחנו קיבלנו פינת טבע מדהימה. איזה פינת טבע יש פה? יש לנו פה את הכינון של השרקרק. זה השרקרק העגום ביותר שיש לו. השרקרק הוא בצבע טורקיז יפה יפה, הזכר הוא מאוד יפה. אתם יודעים שבטבע, איפה שלא תסתכלו, הזכר הוא היפה, הטבע, הברבור, תמיד הטבע, הזכר הוא היפה, חוץ מבני האדם. אני נסוי. אז כן, אז זה השרקרק, ותראו מה יש לו בפה. יש לו צירעה. הוא מאוד אוהב לחזר אחרי הנקבה עם צירעה. הוא תופס צירעה ושובר אותה על הסלע. כי יש לה... קצה דוקר קצת. אז תמיד שהוא אוכל צד דבורה או צירה, הוא מנפץ אותה על איזשהו סלע כדי שהעוקץ ירד והוא לא יאכל אותו, ואז הוא לא אוכל את זה, אתה רואה, הוא שומר את זה בפה. הוא הולך לקצה המקום הבולט ביותר ונותן את הקריאה שלו לנקבות, והוא עומד בקצה המקום שלו, שורק את השריקה לנקבות. לא, לא, הוא מקור, זה לא שפתיים. הוא מחזיק שם ועושה דרך זה. עוד חיה שאנחנו מכירים שעושה את זה, זה הדוכיפת. הדוכיפת תופס את הזבוב הכי גדול שהוא מוצא, עומד בעץ הכי גבוה שהוא מוצא, ועושה קו-קו-קו. זה הדוכיפת. אז זה השלדג שהוא פה, הוא מציע לנקבות ארוחת גורמה, ו... אז ברגע שהיא מוכנה, הוא הולך למקום כזה של טרברטין וחופר כן. חופר עם המקור כן. תסתכלו על הקירות שמסביבנו, אתם רואים בעיקר שם למעלה, מלא מלא חורים, גם מעליי, כן, מלא מלא חורים. העומק של הכן שהזכר חופר, לאיזה עומק הוא חופר בקיר הזה? נו ניחוש. 10 סנטימטר. עוד מישהו? 2 מטר. בין מטר למטר 20. מטר למטר 20 פנימה, בפנים הוא עושה גומחה גדולה, ושם הוא והיא דוגרים על הביצים ומגדלים את הגוזלים במקום הכי מוגן, והוא תמיד ישן עם המקור החוצה, שאם יבוא איזה נחש או משהו לילד, הוא יילחם בו. ונועל פינוי ציר. נועל פינוי ציר לגמרי, הוא סותם את הציר. אז זה השרקרק. יש פה שרקרקים, שומעים אותם למרחוק, אבל הם פחדנים גדולים. ברגע שהתקרבנו הם כולם עפו. מי שנשאר לנו פה, השחורים האלה, זה... לא, זה לא הם, זה השרקרקים. זה השרקרקים. השחורים שהיו שם נקראים קעק. קעק. עושים המון המון רעש. זה סוג של עורב קטן ושחור שאף בלהקות, שלא כמו העורב שאף בודדים או זוגות. הקעק עושה המון המון רעש ואף למרחקים כדי לצוד אוכל. אז פה זה מקום הכינון גם של הקעקים וגם של השרקרקים. על הסלע, השחורים, כן, בחלק העליון. קעקים גם... אותו דבר. אבל הם, החורים הגדולים יותר זה הקעקים, והקטנים יותר זה השרקרקים, והם הרבה יותר לעומק מאשר הקעקים. השרקרקים, עכשיו אתם רואים את כולם מעלינו,
בצד הזה הם נראים משחור, מלמטה הם שחורים, מלמעלה הזכרים הם טורקיז כזה מאוד מאוד יפה. אנחנו פשוט הפחדנו אותם כי הם עכשיו בעונה של הדגירה. אז הכינון והדגירה זה מאוד מפחיד אותם, אז הם עכשיו כל אחד אף מעל הזה שלו במעגלים לראות שלא נתקרב אליו. אם התקרבנו והושטנו יד לתוך הגומחה הזאת, נגמר. הם נוטשים. הם נוטשים. הוא יתקוף כמה שהוא יכול, אבל הוא נוטש. הוא לא מנסה... זה כמו יונה גם בעניין הזה. הנקבה מטילה ביצה אחת או שניים בעונה. ביצה אחת או שניים, זה מה שיש לה. אז אין להם הרבה על מה לריב, הם פשוט נלחמים על חייהם. מה לילי? איזה דבר? זה טרמי, זה קצף טרמי, זה לא בעיה. מי ששאל פה למה הם עצרו פה את המחצבה, הבריכה למטה עם הקנים היא התוצר של באמצע הגובה שיש שם נביאה. בחלק העליון אתם רואים חלק ירוק יותר, נכון? אז זה הנביאה, והמים פשוט זורמים כלפי מטה לתוך ה... לתוך העמק הזה, הבריכה הזאת. זאת מביאה בעקבות החציבה? כן, זאת מביאה בעקבות החציבה שחשפה שכבת מים. זה סתם, זה קצת פרמי או מזרום שמישהו שרף כדי לעשות... לפה באים הרבה פעמים צעירי העמק כדי לעשות מסיבות בטבע. שאפילו זקני שדה אליהו לא יצליחו לשמוע. אז הם באים לפה עם בוקסות ועושים פה על האש ודואגים שאף אחד לא ידע שהם כאן. כי אם הזקנים יבואו, אוי ואבוי. שדה אליהו. לא מה שחשבתם. כמו שהפרה לא מה שחשבתם, גם התמר לא מה שחשבתם. מה זה אומר? כל עץ שתקטעו, תקדמו, תקדעו, אתם תמצאו טבעות, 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 נכון? לא ככה התמר. יש לו קליפה, וכל השאר, אתם רואים אצלי ביד? הדקל. כל השאר זה סיבים, כמו הפילטר של הסיגריה. זה חד פסיגי. בדיוק. עכשיו, גם הקליפה לא אותה קליפה, לכל התמרים. מי שעובד בתמרים יכול להגיד לכם לפי הגזע איזה סוג תמר זה. ברי, חדראוי, מה שאתם רוצים. מג'ול, נור, יש פה הכל. הגזע שלהם מאוד מאוד שונה זה מזה. מאוד שונה. תמיד מה שמייחד אותם זה הצורה הזאת של הסיבים הפנימיים. למה זה טוב? נתחיל מהסוף. הם מוכרים את כל אלה לערביי הגליל שמשמשים אותם לחימום, הסקה בחורף. למה? כי הדבר הארוך הזה של ה-17 מטר הוא בדיוק מספיק לחמם את הבית חורף. אני שם את הצינור הגדול הזה מחוץ לבית שרק הקצה שלו בולט פה באח ואני מדליק אותו, וככל שהוא נגמר אני כל פעם דוחף אותו עוד ועוד ועוד פנימה עד שנגמר החורף. למה זה טוב דווקא? כי זה מנוע בעירה פנימית. הוא לא עושה עשן, הוא עושה רק חום. הוא בוער פנימית, הוא לא מסריח את כל הבית, ואין הרבה עשן בבית, כי הוא בוער מבפנים בתוך הסיבים האלה, ודרכם גם הוא מכניס חמצן לבעירה עצמה. זאת אומרת, הדבר הזה זה אחד הדברים הטובים ביותר לחימום בהסקה בבית, בתנאי שיש לך רחוב רחב מאחריו, שתוכל לדחוף אותו מדי פנימה. ואיזה באגר שידחוף אותו. איזה באגר, או ילד. כן. עכשיו, כולם בדיוק באורך של 17 מטר זוכרים מה למה, נכון? לפי ה-F17. איך אני מוריד אותו בבוא יומו? ניסע אחרי זה קצת ליד תמרים, תסתכלו. כשהתמרים מתקרבים לקראת ה-17 מטר, כשהם ב-15-14 מטר, אני יודע שבעוד 5 שנים אני אצטרך לגדוע אותם. ואז מה אני עושה? בין כל 2 מבוגרים אני שם ילד. ואז הוא גומר את נטע רווי, ורק אז אני מוריד את ההורים, ויש לי המשכיות של אותו מטע תמרים.
אוקיי? רואים את זה בהרבה, לא תראו את זה כאן מאחורינו, כי אין פה עצים בגובה של 17, הם בקושי 10. עץ כזה הוא 60-65 שנה. זאת אומרת שאני עכשיו שותל חוטר, החלטתי על היבול ל-60 שנה הבאים, לנכדים שלי. נינים. אז אמרת, נכון. אז זאת אומרת שאת העצים האלה נטעו ראשוני העמק שבכלל באו הנה והקימו את ענף התמרים, הם כבר ממזמן עברו דירה, וגם הם. עכשיו, זה המושג של ה-17 מטר האלה. כן, ליד הדירה. כן, כן, ירגישו בבית. הם עוד ממשיכים לדבר איתם. אז כן. אין גבול, הגבול הוא הניצה שלו, החלק העליון שלו, שאם הוא נשבר, העץ כולו מת. כי זה הפוטוסינתזה שלו, אין לו איך לגדול. לא קורה. אגב, כל עצי התמר שתמצאו גם במטה, תסתכלו עליהם, הם מתחילים הצידה ואז הם עולים ישר. אין עץ ישר כמו גבעול יפה שיוצא מהאדמה. למה? צריך להבין את התמרים. לא. אם אני לוקח את הגלעין שיצא לי מהתמר ושם אותו, מנביט אותו, מגדל אותו לשתיל להיות עץ, אתה לא יודע מי הוא לעולם לא יהיה אותו זן שאכלתי. לעולם לא. זה פחות או יותר אותו DNA, אבל ההבדלים הקטנים עושים את הכל. קוראים לתמר כזה זריעה. זריעה זה אימור. אתה שם, בזה אתה לא יודע מה יצא. איך אני שותל בדיוק את אותו דבר כמו האבא, אני לוקח את העץ הכי יפה שיש לי בפרדס, במטה, את החותרים שלו אני עוטף בנסורת, נותן לו לבנות שורשים לתוך הנסורת, ואז ביום אחד אני שובר אותו מההורה שלו, מהאימא שלו, ושם אותו לשרוד. לא הרבה מהם ישרדו, בערך 40-50% ישרדו, ואז אני עושה מקצה השלמה. אבל זה אני יודע שזה בדיוק אותו DNA. זאת אומרת, מה שהיה אבא יהיה גם הבן. אבל אם אני רוצה לפתח זן חדש, אני לוקח מלא זריעים כאלה, ואם אחד מהם יוצא טעים, אותו אני אקח את החותרים, חותר לבית ישי, את החותר שלו אני אשתול עוד פעם ושיבבתי אותו. שיבטתי אותו. ועל ידי זה אני יוצר הרבה מאותו דבר. איזה זן הכי כלכלי היום לתמר? מג'ול. עוד רעיון? דקל נור. עוד רעיון? דרי. דרי זה הזן הכי רווחי היום. מורידים הכל חוץ מהמג'ול והדרי והברי. שלושת המובילים, כל השאר מורידים אותם ושמים עוד ועוד דרי. דרי הוא לא תמר טעים. אבל יש לו לולבים, איך אומרים? אחוז שרמוטה. אז הלולבים שלו נמכרים כל לולב ב-600, 800 שקל, הרבה יותר מהתמרים. תמר בודד אחד נמכר בשוק באירופה ביורו. יורו, כמה יש לי? 5,000 לתמר, פירות לעץ תמר, אז זה 5,000 יורו. יש לי 20-30 לולבים לעץ, זה יותר כדאי. יותר כדאי. האלה מארצות הברית מעדיפים לשלם את הכסף על הלולב ולא על ה... למה זה גדל עקום? לא הבנתי. למה זה גדל עקום? לקחתי את החותרים שיצאו מסביב האימא. בדיוק, אז הוא יצא הצידה. אחרי זה הוא יהיה ישר. לכן תראו בתוך המטעים, אתם תראו תמיד שהתמר מתחיל טיפה הצידה ואז הוא מתיישר למעלה לשמש. אוקיי? מתיישר עוד? עכשיו תשמעו. או דואגים ליישר אותו? השמש מיישרת אותו. כן, השמש. עכשיו עוד דבר. כבר מופיע לנו בגמרא שהצד של התמרים שהוא עם הרוח ממערב, השורה המערבית היא הזכרים, כל השאר נקבות. ואז כשיש רוח, בדיוק, ההאבקה הטבעית. היום כבר ההאבקה היא רק ביד, כמעט אין פה עצי תמר זכריים, מספיק לי כמה בודדים לכל מטע, ועכשיו זה העונה של ההאבקה. לוקחים את הזכרים, קוטפים אותם, לוקחים את הסנסנים שלהם, מאביקים, ואת האבקה הזאת, בחודשים הקרובים, יאביקו את הנקבות שהם עיקר המטה. אנחנו עולים לרכבים, ניווט מאוד מאוד מסובך, ווייז לא מכיר. אז תקשיבו טוב, בעיקר הנהגים. אתה לא תדע לאן לנסוע. יוצאים מפה חזרה בכביש ישר, יוצאים לכביש הראשי, איפה שפנינו ימינה וימינה. בכביש הראשי של טירת צבי אין הנציב, פונים ימינה 20 מטר ומיד שמאלה. שם, ותשמור על הטור. אני, כן, אני אסע לאט, אבל... הרבה לולבים. כל כפה
של תמרים, כל כף, כפה של תמרים, הייתה פעם לולב. הם לא גדלים אחד בעץ, אחרת מאיפה יבואו שאר הענפים. הענפים האלה, הם גדלים ביחד. יש בין 8-30 לולבים לעץ, כשהם כל הזמן מתחדשים. אם אני מוריד אחד, יגדל אחר. מוריד אחד, יגדל אחר. לכן כבר מסוכות אנחנו מתחילים לא להוריד מסיבי את כל הלולבים, אחרת העץ ימות. אנחנו מורידים שניים פה או שניים שם, ולאט לאט צוברים לולבים לקראת סוכות הבאה. חלק ניכר מהלולבים שיקנו בעוד חצי שנה, הם כבר ממזמן במקרר. שמים אותם בלקה מיוחדת ששומרת עליהם, שמים אותם בטמפרטורה שלא גורמת להם להמשיך להתפתח, והם כלואים ככה במקררים עד סוכות הבאה, עד החגים. חצי שנה מעכשיו, אלה שעכשיו כותפים, רק בעוד חצי שנה יוציאו אותם. מבינה? ויש כאלה שכבר מסוכות שעבר התחילו להוריד את הלולבים. יש הבדלים גדולים בין הזנים. זהו, מה בין לולב ללולב? הלולב של הדרי ידוע בזה שהוא מאוד יפה, ישר ודק, ומאוד ארוך, לפעמים 5 מטרים לולב אחד, אורך. בעיקר התימנים מאוד אוהבים לקחת את המאוד ארוכים. אנחנו אשכנזים... הם לא משלמים 800? תלוי בעסקים. אז סליחה, אז הלכתי הצידה חזרה לענייני התמרים. אגב, תסתכלו פה במטע שמימינכם, אתם רואים גובה לא אחיד של העצים. אתם רואים? זה התחיל בצד שמאל, ראו כי טוב, רצו להוסיף. עכשיו, איך אני מחליט אם להוסיף עוד עצי תמר למטע או דיינו? מים. אם יש לי מים, אני יכול לטעת עוד עצים. נגמר לי תקציב המים, הקצאת המים, נגמר. פה לידינו יש שתי תעלות מים, זה משני מעיינות שונים, ואסור לחבר ביניהם. זה שקרוב אלינו, המים יותר טובים, והם ישמשו אך ורק לבננות, מנגו ובריכות דגים. כי כל השאר זה בזבוז. אז אני משתמש במים לפי האיכות, ולכן עדיין פה שומרים על תעלות מים נפרדות לפי המעיינות. אבל בשלב מסוים מוהלים אותם גם, לא? ליד קיבוץ שלוחות, אנחנו, לא יודע, אם נעבור שם אחרי זה, יש מרכז שחלוף ביניהם, כי לשם מגיעים שלושת המעיינות הגדולים, שזה נחל הקיבוצים, אין שוקק ועמדוע, אין מודע. שלושתם מאוד מאוד שונים מינרלית, ולכן יודעים איך לחבר איזה מהם לאיזה לפי השימוש העתידי. יש פה חישוב מטורף של הניצולת של המים, כי לא חסר מים, אבל פתאום הם יקרים. ולכן, על הסכמי אוסלו, מישהו שמע פה? שמעתם עליהם? בהסכמי אוסלו כתוב של הרשות הפלסטינית בגב ההר מותר לקדוח עד 50 בארות לאקוויפר ההר ולקחת משם מים, בסדר? כי החישוב היה שגם אם הם ישבו את כל החמישים האלה כל הזמן, עדיין זה לא יפגע באיכות המים במדינת ישראל. כמה בארות מים יש ברשות הפלסטינאית? 2,800 לפני 3 שנים. מה זה עושה לאקוויפר ההר? אין אקוויפר ההר. הם רוקנו אותו מאז הסכמי אוסלו. הרשות הפלסטינאית רוקנה את אקוויפר ההר, אין מים. המים שיורדים לשם, חלק קטן אנחנו רואים בוואדי קלט ואצלנו, עיקר המים הולך לרשות הפלסטינאית בגניבה, וגם מהכניסה לאיש... מה? בטח שיודעים. מי יעשה, בנט? האמריקאים, מי יעשה נגדם? אבל יש גם חוק בינלאומי של המדינה במעלה... בנט. איזה פלא, הם לא מדינה. לא התכוונתי לפוליטיקה עכשיו. נורא. אני עשיתי בנט עשה, לא אני. סתם. עכשיו, רגע, בואו נחליף נושא. פה, אחד הדברים שעצרנו כאן בגללם, כל הפוליטיקאים, רגע. הבחירות אחר כך. עצרנו פה, שוב, אני הולך באותו קו, מי שרוצה להרחיב ידע, ייכנס לאינטרנט, יש קצת יותר מידע מאשר יש פה בשני הסלטים. הסיפור הוא כזה, טרום קום המדינה, לפני כ-100 שנה,
הטמפלרים הגיעו לישראל, אנחנו מכירים אותם מחיפה, אנחנו מכירים אותם מכמה מקומות, את המקום הזה אף אחד לא מכיר. עכשיו, בשעה שאני מדבר, רק תסתובבו עם הגב אליי ותראו את השדרה המאוד אופיינית לטמפלרים. הוושינגטוניה. אז כל הרחבה שפה באמצע, זה הגודל של הבית האדום הטמפלרי. מי עבד פה בשדות? אל תדאגו, לא, הטמפלרים עבדו פה. האריסים. ולכן הם שתלו, מאיפה האריסים? ביסן. בית שאן. ולכן הפעולות הראשונות שהטמפלרים אמרו לאריסים לעשות, זה לטעת שתי שדרות עצים מאוד מאוד ארוכות מבית שאן, עובר דרך עין הנציב ומגיע לפה של עצי כזוהרינה, שהתפקיד שלהם היה לעשות צל לעובדים בדרך בחמש בבוקר כשהם באים לעבודה ובחמש בערב כשהם חוזרים מהעבודה לבית בבית שאן. כל השדרות כזוהרינה הזאת עד היום נמצאות 100 שנים. ויתרה מכך, הם שתלו לעצמם את הוושינגטוניות שיובילו בין החווה למקומות המועדפים בחווה. אפשר ללכת פה בשדרה של הוושינגטוניות ואתם תראו שיש לה פיצול, כמו האות Y באנגלית, פיצול לשני אתרים. אחד זה מעיין עם בריכה גדולה והשני זה הבית בילויים שלהם על קצה המדרגה של המשך העמק. ומאוחר יותר, הם הלכו יותר לכיוון של שדה אליהו, ואתם רואים, אלה לא וושינגטוניות. יאללה. רואים? זה משהו אחר, זה דקל. זה הדקלים, זה טעות בהבנה שהם רצו לעשות אותו דבר ויצא להם משהו אחר. אבל זה מאוחר יותר. שדה אליהו, יש להם טעות בהבנה, אנחנו יודעים את זה. בגלל זה יש להם פה בית ספר, ללמד את הטעויות. אז זה... אנחנו הולכים ימינה? כן. חג גדולה. ודאי שאני אשמיץ, בעיקר את שדה אליהו, חג שמח. אז הנה, בואי תתקני אותי. הכל טוב. תמיד בכיף. אז יש... אין חסוי. לא תדעי. אז אחד הדברים שגילינו פה לאורך השנים זה שהמעיינות בעמק שהציבור מכיר מתמלאים ג'יפה. מה זה ג'יפה? אין נזם פה של שדה אליהו ועין יהודה אצלנו. לא סתם נתנו את עין יהודה לרט"ג שיגדרו ויעשו מה שהם רוצים, כי אנחנו לא הצלחנו להתמודד עם זה ברמה כזאת שכל יום שישי צעירי הקיבוץ היה להם משימה קבועה כל יום שישי לנקות את המעיין. 4 טון זבל כל שבוע מהמעיין. 4 טון זבל מהפקקת הבריכה הקטנה הזאת. אותו דבר גם פה, אחו נזיר, העין נזם של שדה אליהו הפך להיות ג'יפה. שדה אליהו השקיעו שם המון בלשפר ולסדר היה שם גוש בטון, היה גוש הורידו. בדיוק הייתי שם שהוציאו את הסטולם, נכון, שמו... נכון. כל המטרה היא שזה יהיה כל כך מסודר ויפה שלא תעיז להשאיר לכלוך. לא עובד. לא עובד, לא עוזר. עמך ישראל הטוב שלנו, אלוף העולם. תראי, אתה בא בנסיעה מירושלים, מתל אביב, מיפו, מאיפה שאתה בא לפה, אחרי שעתיים נסיעה, מה אתה צריך? שירותים, אין שירותים. למה? כי הרשות הטבע והגנים אוסרת עלינו להקים שם שירותים ומלתחות. אין אפילו איפה לשבת. אוסרים עלינו לשים ספסלים. אוסרים עלינו לפה. אז השקענו, קנינו, עשינו מדרגות וספסלים ומעקה יפה. קנינו בכסף רב דגי נוי וצבי נחלים ושמנו אותם במעיין. למחרת קראו לי שעולה אשן מהמעיין. באתי לשם, שני רוסים עשו על האש את כל הדגי נוי. זה לא אמור להיות טעים, זה אמור להיות יפה. מה לעשות? מה עשיתם שם? קוי? דגנו על כדנים? לא! שמנו דגי זהב ודגי פיג'אמה, שמנו באמת דברים יפים וצבי נחלים וכל מיני גדלים כדי שהם ירגישו שיש פה דורות וכלום, לא עוזר, לא עוזר. עם ישראל לא יודע לשמור על המקומות היפים והטובים. שמנו את הדגים הקטנים? לא, שמנו דגים, ועד גודל כזה גם.
לא עוזר. עכשיו, כיוון שאנחנו פה במקום יחסית מוצל והדלקתי את המעבר, ישראל, אתה לא תאשים אף אחד אחר. ישראל, ישראל, אל תבוא בטענות לאף אחד אחר, זה אנחנו. עכשיו, יותר מזה, כיוון שאנחנו עומדים פה במקום והבטחתי לכם הסבר, הבריכות דגים. איך גדל דג? דיברנו איך רואה פרה, נכון? איך גדל התמר אמרנו? עכשיו בואו נראה רגע על הדגים. בבקשה, אפשר? הכנתי לך סרפז. סתם. איך גדלים דגים? דגים, יש להם בעיה. כשהם בוקעים והם קטנים, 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 כל בעל חיים אוהב לאכול אותם. הם מאוד טעימים וקטנים. כל אחד יכול לבלוע. כשהם גודלים, רק הציפורים הגדולות, הסכנאים, יכולים לאכול את הדג הגדול. הדגים הקטנים הם מאוד מאוד פגיעים. ושומעים אותי? כן. ומאז שהם פגיעים, אני כמגדל חייב מאוד לשמור עליהם. ולכן, אתם תראו את הבריכות דגים של הדגיגונים מאוד מוגנות ברשת, ועם הרבה הרבה חמצון והחלפת מים. כי הם מפונקים, הם עוד לא בנו לעצמם מערכת חיסונית, כמו הילדים שלנו. אבל שם יש נחשי מים שאוכלים. לא, אנחנו דואגים גם להם. תכף אני אסביר לכם. ואז, מה? יש בנגבים, יש גופות בטון. רגע, לזה קוראים אומנות. האומנות האלה מכוסות, מקוררות, מטופלות, מים טובים. הדגיגונים האלה הם העתיד שלנו. ולכן שומרים עליהם מאוד. ברגע שהדגיגון הזה הופך להיות דגיג ודג, אז ככל שהוא גודל יש לו יותר שרירים והוא צריך להוציא אותם, הוא צריך להוציא את האנרגיה ולגדול. עד מתי הוא גודל? עד הגודל של הצלחת. אז בעצם אני רוצה שהדג יגיע לגודל של הצלחת, אני צריך לתת לו יותר ויותר אוכל, ואני צריך לתת לו יותר ויותר מרחבים. לכן כשנעלה לגלבוע אתם תראו למטה אזורים של בריכות דגים שבנויים במשפך טרפזי שהולך וגדל. ככל שהדג קטן יותר, הוא צריך מקום מוגן יותר וקטן. ככל שהוא גדל, מדללים אותו לבריכות הבאות יותר ויותר גדול, עד שהוא מגיע לגודל המקסימלי, ואז אנחנו מגיעים לליל הסדר עם כל הדגים ולראש השנה, וקפד ראשו. אלא מה? דג, כשהוא אוכל מצד אחד כמו שאני רוצה שהוא יאכל ויגדל, יוצא לו משהו מהצד השני. בואו תלמדו חדשה, מילה חדשה בעברית. בוץ, צועה. בוצה. לאן בוצה? מה קורה כשהדג אוכל ושוטה וכל זה במים, יוצא לו בוצה מהצד השני, והיא הולכת וסותמת מלמטה את הבריכת דגים. ככל שיש יותר בוצה, נשאר פחות מים לדגים לחיות, ואז גם המים יותר מאופשים. ואז כדי שבכל זאת יהיה לדג איך לנשום, אנחנו שמים חמצניות, זה אלה שמשתוללים במים ועושות חמצה, שמים חמצניות במים. כשגם זה לא מספיק, מה עושים? לפני החגים, הבא עלינו לטובה שהגענו עכשיו, מרוקנים את הבריכת דגים התורנה, ולכן כשנהיה למעלה ונראה אותה מלמעלה, אתם תראו לא מעט בריכות דגים עכשיו שיהיו ריקות, בוץ. אחרי שרוקנתי את הבריכות דגים, אני מכניס לשם שופל, או שאני שוטף אותם בצינור מאוד מאוד חזק, ואם לא, אז אני חייב ממש להכניס שופל. השופל לוקח את כל הטונות על טונות של הבוצה הזאת, ושם אותם בשדה לחקלאות. זה הזבל הכי טוב שיש לנו לשדה. לכן גם אם תסתכלו ממעוף הציפור על השדות פה, אתם תראו הבדלי גוון. איפה שקיבל את הגוון הכהה, זה איפה שקיבל את הבוצה. אותו דבר, גם עכשיו התקימו מטש, מרכז טיהור שפכים של בית שאן והאזור, במינוס 200, מי ששם לב היה מאגר גדול לידינו, המטש. שאלה אותי פעם מישהי, מה זה מטש? אז אמרתי, מרכז טיהור שפכים, לוקחים את כל הביוב של בית שאן, מטפלים בו בצורה כזאת שהוא יכול לחזור לטבע ולהשקות. אז היא שאלתי, תן לי דוגמה. אמרתי, הנה, ליד המטש של בית שאן, יש שדה של תירס. עכשיו את יודעת למה הוא צהוב ויש לו שערות בפנים. עכשיו היא לא תקנה. איך מניידים את השלבים השונים של הדגים מברכה אחת? שאלה מצוינת. הסיפור הוא, הדג... לא, לא, רגע, רגע. הדג הוא לא אחיד. אתם יודעים את הסוגי דגים שאתם אוהבים לקנות בסופרים. אבל יש עוד דגים. מה הסיפור? כל דג יוצר לעצמו סביבה בריאותית שונה. זאת אומרת שיש דגים כמו המושטים שהם מאוד רגישים לפטריה. יש פטריה שגדלה עליהם ואז את מקבלת בצלחת
דג עם צבע לא משהו, לא בסדר כזה, וקטמים. הדג הזה, המוסט, הוא מאוד רגיש לפטריה מסוימת שתוקפת אותו. יש לנו דג אחר שזה מה שהוא אוכל. לדג הזה קוראים כסיף. הדג כסיף הוא באורך של מטר, מטר וחצי. זה וחד אל דג. שריר מטורף, עיוור לגמרי, הוא לא רואה. הוא לא רואה מסנטימטר, הוא לא רואה. העיניים שלו מנוונות, אבל יש לו מצח יהודי, ראש קשה. מה קורה? הוא מאוד מאוד רגיש. ברגע שהוא מרגיש אדווה במים, הדבר הראשון זה שהוא נותן פול גז ונעלם. כי כל אדווה במים סימן שמישהו בא לאכול אותי, נכון? לא נכון, הוא מטר, מי יצליח להרים מטר, אבל לא משנה. הוא מפחד. ואז מה שהוא עושה בשנייה הראשונה הזאת זה מטורף. דג עם שריר של מטר, מטר וחצי, תופס את כל הכוח שלו כדי לברוח על חייו, והוא לא רואה לאן. ואתה נכנס לבריכת דגים כדי לדוג את המוסטים, לא מעניין אותך הכסיף. ופתאום עפים עליך טילים וקטיושות עם ראש קשה, חבר'ה, זה סימנים כחולים במקומות שלא האמנתם. ולא תמיד יוצאים מזה טוב. לא תמיד יוצאים מזה טוב. לפעמים הפגיעה מאוד כואבת, אם זה בראש או במקומות רגישים. אז... מי נכנס? מה? מי נכנס את הדגים? איך אתה מוציא את הדגים מהבריכה? חכות? לא חכות, רשת ראש? איך הרשת הזאת הולכת? אתה... 10-15 איש מחזיקים את הרשת והולכים ככה ודוחפים לאורך שעה את כל הדגים לקצה, בדיוק, שהכסיף יהיה בצד הנכון. מעשה סכנה יותר עושים. לגמרי, דוחפים אותם לקצה. בקצה זה לא ככה, אלא יש, קוראים לזה מעליץ, זה מין חילזון כזה. בורג ארכימדס. בורג ארכימדס שעולה כל הזמן. עכשיו המים נשפחים הצידה והדגים ממשיכים לפרפר עד שהם נופלים למיכל שלוקח אותם לבריכה הבאה. אז מתי הוא מטפל בפטריה? הכסיף זה מה שהוא אוכל, את הפטריה. זה כמו דג נוטה. הוא הולך לדג האחר ואוכל את הפטריות שעליו. הוא אוכל את הפטריות. זה סיפור אחר, קודם הוא אוכל. איך הוא נהיה מטר? הוא אוכל הרבה, יש הרבה פטריות במים האלה. עכשיו, גם צריך להבין את ההבדלים בין הדגים מבחינת השריר והעצמות. זה הכל בנוי על אותו דבר. פעם היו אוכלים כסיף. כן, אבל זה לא טעים וזה מלא עצמות, כל עצם קריש. זה לא פשוט בכלל. אז הכסיפים שפה אנחנו מוכרים בעיקר לתחינה, לבשר טחון דגים. כי אי אפשר להפריד אותו. כן. אגב, אתם לא ניגש, אבל בטיר הצבי יש להם הרבה נקניקים. יש תקן בינלאומי לנקניק ותקן בינלאומי לבשר טחון. בתקן מופיע כמות העצמות והציפורניים והתנוצות. כשאתם אוכלים נקניק זה לא רק נקניק. תקן מופיע, אל תיגע. כן, לא בריא, סכנה. זה כמו שעל השוקולד יש ציור של פרה, אתה יודע, זה עזרה. אז אנחנו פה בבית האדום, הטמפלרי של העמק, הוא בכוונה רחוק 5 קילומטרים מבית שאן, כדי שלא יפריעו להם הטמפלרים לבד. איפה אתם מכירים? שמעתם על קיבוץ בית אל? ליד זיכרון. ליד זיכרון, נכון. גרמנים. הם גרמנים, אני הייתי אצלם הרבה פעמים. והם עושים את המסכות אבא. הם עושים בכלל כל המיגון של אבא, הם עושים את זה, מזה הם חיים. אז יש להם 6 מפעלים בישראל, אחד ברמת הגולן, בתענכים, יש להם כמה מפעלים שמייצרים עבורם את המסנני פחם שלהם, ויש להם כמה מפעלים נוספים, אנשים מקסימים ממש, כאילו אם לא הייתם שם, ממש מומלץ לבוא אליהם, לשמוע איך הם חיים ואיך הם רואים אותנו פה. מה שאנחנו לא מעיזים להגיד לעצמנו בפרצוף, הם אומרים לנו. אתם עם התנך, אתם בארץ התנך, כל הזכויות שלכם פה, כל מי שמפריע... בדיוק. אבל פעם נלחמו בהם, הייתה איזה אישה עם שם... נכון. שממש נלחמו בה, כי אמרו שהם מיסיונרים. הם לא, אמרו שהם מיסיונרים, הם בכלל לא. הם לא באים לשכנע. כן, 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 לגמרי. הם משטוטגרד. אני הולך איתם, מדבר איתם, אני שואל עם מי אתם מתחתנים. אבל זה לא המשכי מאז הטמפלרים. זה לא המשכי. זה חידוש. זה היה נטי. בדיוק. הם היו נאצים. הם גורשו בתוכנית העולם. נכון. הם היו נאצים. נכון, נכון. אבל זה בשנות ה-40. ופה הם באו אחרי זה, בשנות ה-60. לא הרבה שנים הם לא היו פה. אבל זה כבר משהו. ורק שם יש אותם? בבית אל הזה? בבית אל, כן. רק שם? כן. את הרכוש שלהם הורידו מהמחיר של השימונים. נכון. כן, נכון. עוד דבר,
ככל שאני יורד במורד עמק המעיינות, זוכרים, התחלנו בבית השיטה, ירדנו לבית השיטה, הוא קצת מתחת פני הים, בערך 50 מטר, עכשיו אנחנו בערך במינוס 200, מינוס 250, איפשהו באמצע. ככל שאני ירד לטיר הצבי, זה עוד יותר ועוד יותר, עד שזה מגיע לים המלח, שזה 400. בואו ניתן לכם רגע תרגיל חשיבה. כולכם אמרנו טיילים ומכירים את הארץ. אני אתן לכם חמישה יישובים שכולכם מכירים, לסדר לפי מפת ארץ ישראל בלי להציץ בסמארטפונים. יש לי עיניים בגב. צפת. בגלל זה היא נשמת על העץ. שלא תראה. אז רגע, צפת, עין גדי, ירושלים, אקו, ואילת, לסדר לפי מפת ארץ ישראל ממזרח למערב. עכו, צפת, ירושלים, עין גדי. ממזרח למערב. זוכרים את השמות? ירושלים, עין גדי, צפת, אילת ועכו. רגע, מי רוצה ראשון? בבקשה. יאללה, אמורה. אמורה פה ראשון. כן. עין גדי, צפת, ירושלים, עכו ואילת. אילת ועכו. אז תחליטי. לא יודע, אותו רוחב. מזרח מערב. אילת ועכו. עכשיו, עין גדי, צפת, ירושלים. אילת ועכו. עין גדי, שוב, רגע. צפת כזה, בכוונה. עין גדי, ירושלים. אילת, ועכו. אוקיי. רגע, תורך. מההתחלה. ממזרח למערב. צפת הכי מזרחי. עין גדי. לא, מה פתאום. אילת. לא, עין גדי, ירושלים. ירושלים, אילת. צפת ועכו. אוקיי. כן. צפת הכי מזרחי. תתחילי. לא זוכר, צפת הכי מזרחי. תני לי חמישייה. רגע. צפת, אילת. עין גדי, ירושלים ועכו. חבר'ה, הכי הרבה שקיבלתי עד עכשיו היה אחד נכון. כן. ירושלים הכי מזרחית. עין גדי, אילת. שוב. ממזרח למערב. כן. עין גדי, אילת. ירושלים, צפת ועכו. אחד נכון. מי עוד רוצה? חבר'ה, אנחנו כולנו טיילים, כולנו מכירים את ארץ ישראל. קדימה, עוד ניסיון. עין גדי, ירושלים, צפת, אילת, עכו, אפס. אילת, עין גדי, ירושלים, צפת, עכו. שניים נכונים. מההתחלה. צפת הרב. אילת, צפת, עין גדי, ירושלים ועכו, אפס. אתה מציץ, אני אקח לך את הטלפון, כמו בכיתה ב'. תגידי, מה, עכו לא הכי... הסיפור הוא כזה, ולמה כולנו טועים? אתם זוכרים את הקופת צדקה של קרן קיימת לישראל? סובבו קצת את המפה כדי שזה יתאים לריבוע. אז זה לא נכון. השבר שאנחנו עכשיו בתוכו הוא לא צפון דרום. מסדום לאילת זה כמעט 45 מעלות. מסדום לאילת זה כמעט 45 מעלות. והתשובה הנכונה היא כזאת, תסתכלו על היד שלי. צפת, עין גדי, ירושלים, עכו, ואילת יוצאת 10 קילומטרים בתוך הים של עכו. וואלה. שאלת בונוס כרמיאל. עכשיו אתם יודעים, איפה יוצא לי כרמיאל בכל זה? בין מה למה? בין עין גדי. איך? לא, באיזה צמודים? בין עין גדי ל... אבל עין גדי לא הייתה צמודה לעכו. בין? בין ירושלים. אז בואו תזכרו בראש, יהיה לכם קל לזכור עכשיו את התשובה לכל החידה. בסדר? התשובה היא שאם אני מרים את כל ירושלים לקו של עכו צפת, היא ממלאת במלואה את הרווח שבין כרמיאל ועכו. ואכן התשובה היא כזאת, זיגזג, תסתכלו על היד שלי. צפת, עין גדי, כרמיאל, ירושלים, עכו, אילת. זיגזג, זיגזג, זיגזג. לא עזר לי שנולדתי בדיוק בין עכו. שאלה אחרת שהיא אותה שאלה בדיוק. אם אני טייס, הייתי מת. אם אני טייס ואני ממריא מאילת
בדיוק צפונה עד שמתחתי חוף ים. איפה אני? שוב, אני ממריא מאילת בדיוק צפונה עד שיש מתחתי חוף ים. איפה אני? סטלה מאריס. סטלה מאריס, חיפה, חוף הכרמל. ואז זה 10 קילומטרים בים של עכו. אז הנה, למדנו עוד משהו. היא בודקת אותי. צפת. נעשה ראשי תיבות. צפת. עין גדי. כרמיאל. ירושלים. עכו. אילת. בסדר? זה היה סתם משהו לנפש. עכשיו, אנחנו... נעשה על 35 מעלות בדיוק. גם אילת. גם אילת. זה בדיוק. יפה. אוקיי? אז זה היה סתם להשארת הנפש. כמה חם לכם או לעלות לגלבוע? בואו נעשה רגע בהצבעה. האם לעשות קודם את הגלבוע או קודם את העמק? מי שרוצה כבר חם לו מדי לעלות לגלבוע ולשמור את החום לשעה של הבריזה של אחרי צהריים, או קודם ללך לעמק ואז נעלה להר כשחם? מה שאתם רוצים? עמק ולעלות. אוקיי, עמק ולעלות. אז מה? הבריזה תהיה... אבל הבריזה היא ב-4-5 ואנחנו מסיימים ב-4. אז נעשה ככה. אנחנו... זהו, הוחלט. אנחנו עולים לכיוון קיבוץ מירב. איך נוסעים? על הכביש הזה ימינה נוסעים עד הסוף, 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 יש כיכר. בכיכר הזאת לוקחים שמאלה, נוסעים כיוון ירושלים דרומה. אחרי פונדק המעיין יש דרך כביש ימינה שעולה למעלה גלבוע, למלכישוע, למירב, בדיוק. אנחנו עולים לשם, שם... אני אשלח לכם עכשיו נקודה, אבל רק רגע. בצומת... כמה רכבים אנחנו? וואו, צפוף. אז חבר'ה, יש שם חניה קטנה. לא מאוד, חבר'ה, יהיה מקום לכולם, אבל ממש להיצמד רכב לרכב לרכב כדי שיהיה מקום לאחרונים. איך שהגעתי לצומת שיש לי או שמאלה למרב או ימינה למעלה גלבוע, לוקחים שמאלה חזק ויש שם פינת הנצחה מאוד מעניינת, נעצור שם גם לתצפית יפה על העמק וגם לספר סיפור. אם מישהו צריך דחוף שירותים? לא. אז אנחנו ממשיכים. תגיד משהו על העצים פה, יש פה שני עצים. כן, נחלת קודם, זה כאילו שאנחנו אוכלים סלאלום כזה, אוכלים... לא, תסתכלו פה. אנחנו עולים להר הזה, נוסעים ימינה ויורדים לעמק. לא, זה עיגול, אפשר לעשות אותו ככה או ככה, זה אותו, לא משנה הרבה. לשים בווייז מירב, אבל בצומת של מעלה גלבוע מירב, אתם תראו אותי בצד שמאל, אני אעצור שם. אבל חבר'ה, נהגים להצטופף ממש. זה פיקוס. האוכל... רגע, מה השעה עכשיו? אתם רוצים עכשיו לאכול? כיף לי. חוקר. אני לא יכול לאכול אחרי.